דוקטרינת הלוחמה הנשלטת מרחוק, שהיא בעצם לוחמת העתיד, והעתיד הוא כבר כאן, ואת זה נראה. היתרונות, א', להציל חיי אדם, דבר שני, החיסכון העצום בעלויות כלכליות שנדרשות לשיקום ולטיפול בנפגעים, ועוד יותר מכאן, הצורך לשקם ולטפל את בני המשפחות של החללים. כלומר, המחיר בחיי אדם ובנפגעים שהוא לא יסולא בפז. אבל מעבר למחיר בנפגעים בחיי אדם, לרובוטיקה הזאת, ללוחמה הנשלטת ברחוק, יש את היתרונות שאני רוצה לציין אותם. ראשית, היכולת להפעיל לוחמה כזאת בשדה הקרב, נניח עם אותו תקצוב, אותם סדרי גודל, שלעומת לוחמה מאוישת, הכוח האש, היכולת הפגיעה, היכולת של לאיסוף מודיעין, לאיתור מטרות, לכל משימות הקרב, היא לאין שיעור יותר גדולה. באותו תקציב, למשל, ניקח את ה-F-35, ונניח שנייצר לו מטוס קרב עם אותם פונקציות ואותן יכולות של F-35, אבל בלתי מאויש, נשלט מרחוק. ראשית, מטוס כזה עולה בערך, אני עושה פה כל מיני אומדנים, אבל זה בערך 10% מהעלות של F-35, מעל $70 מיליון, אז מטוס כזה משוכלל, עם חתימה רדארית נמוכה, עולה נניח $7 מיליון, ואז אתה יכול באותו תקציב של הביטחון, אתה יכול לייצר כמות כפולה ומכופלת ועד פי 10. עכשיו לגבי שדה הקרב, ניקח את מה שמתרחש בעזה, שזה כמובן דוגמה... רגע, אבל תן לי לפני זה, על פי מה אתה חושב שמטוס F-35 לא מאויש עולה פחות? למה שיעלה פחות? מה הסיבה? ראשית, אתה לא צריך את כל חופת הטייס ואת כל המנגנונים שהטייס נדרש להם, כל המערכות שהטייס נפעל להם, שהמערכות האלה הן מופעלות מרחוק, אתה לא צריך את הנפח של חופת הטייס, אתה אפילו גם לא צריך את המיגון העודף שנדרש למטוס F-35, וכשאתה יכול לבנות מטוסים בעלויות הרבה יותר נמוכות, אתה יכול גם לשאת במחיר של האובדן של חלק מהם. נניח ששב אתה צריך מטוסים כאלה להפציץ באיראן. אתה יכול עכשיו אני לא, כמובן שכל הנושא הזה של 10%, יש אומדנים כאלה, שכלים בלתי מאוישים, העלות, ניקח טנק בלתי מאויש, העלות שלהם היא כ10%, אבל יכול להיות שזה 30%, אני לא נכנס פה לאומדנים, אין ספק שהמחירים הרבה יותר זולים, באופן משמעותי. גם דיברנו על זה שאתה לא צריך את המחיר, לשלם את מחיר המלחמה בחיי אדם, בנפגעים ובתמיכה במשפחות שלהם, עלויות עצומות שאתה יכול לחסוך אותם. עכשיו, מעבר לזה, אתה למשל עכשיו נכנס מאוד ייתכן למלחמת התשה בעזה, כאשר אתה תצטרך בעצם, זה התסריט של לבנון שאנחנו כבר חווינו אותו, זה אתה כל הזמן יהיו נפגעים, חללים, פצועים וכן הלאה, כי הם תמיד ישימו מטענים ומערבים וכן הלאה. זה מחיר יקר, גם מבחינה פסיכולוגית, גם מבחינת התודעה של העם עצמו, וכתוצאה מזה גם של מקבלי ההחלטות. אם אתה יכול להכניס לשליטה על עזה, או על דרום לבנון, עד לליטני למשל, ועל יהודה ושומרון, ובכלל בכל אתר ואתר, לוחמה נשלטת מרחוק, אז אתה בעצם פותר את הבעיה, כל הזמן מתלבטים, מה נעשה בעזה, איך נחזיק את עזה, כולם יודעים שניסחו לשלם מחיר דמים יקר, אבל אם אתה יכול לפתור את הבעיה הזאת ללא מחיר דמים, בעלויות בהחלט סבירות,
ואגב, במאמר מוסגר אני אומר שכאשר אתה תצליח ותראה שהדברים האלה עובדים, ואנחנו נגיע לזה, אז גם אתה תוכל להגדיל את הייצוא ביטחוני בצורה מדהימה. לגבי התגובה שלי, העניין הזה של שליטה מרחוק, או לפעמים אומרים אש מנגד, גם זה קוראים לזה, או עידן האש לעומת עידן התמרון, שהתמרון הוא ממש בשדה הקרב והאש הוא יותר מרחוק. זה התחיל מראשית ההיסטוריה. זאת אומרת, ההבדל בין אם אתה נלחם עם האבן והמקל, או עם הקשת. עם הקשת, אז זה מרחוק יותר. יותר מאוחר, אם נקפוץ בשביל לא לתת הרצאה היסטורית עכשיו, זה נפוליאון. נפוליאון נחשב לגאון. מה הייתה ההתמחות שלו? ארטילריה. עכשיו הארטילריה למרחק של 3 קילומטר, 10 קילומטר, 30 קילומטר, זה מרחוק. ובעזרת הארטילריה נפוליאון השיג את כל הישגיו, או אם ניקח את הצבא הטורקי שכבש את ביזנט, זה שוב שימוש בארטילריה, ככה זה יצא. עכשיו כל הזמן יש התפתחויות טכנולוגיות, ואנחנו נמצאים היום בעידן שלנו לא רק שכל הזמן מתפתח, אלא קצב ההתפתחות הוא הרבה כל הזמן יותר מהיר. בין היתר בתחום הזה של שליטה מרחוק. מה הבעיה? הבעיה היא שלא רק שאתה מכיר את הנושא, אלא גם האויב מכיר את הנושא. והאויב שהוא, נניח אם ניקח את האויב שלנו, וניקח דוגמאות משלנו, ניקח את החמאס למשל, אז אנחנו חשבנו שבעזרת הטכנולוגיה אנחנו מרחוק נוכל להרתיע אותו. מתברר שהם מצאו דרך כבר לפני, אני יודע, 10-15 שנה, לעקוף אותנו ולפגוע בנו בעזרת טילים. עכשיו, כל העניין של הטילאות היא בעצם עוקפת את שדה הקרב, והיא מגיעה לתחום של האזרחים. עכשיו, בשביל להגן על האזרחים, אתה צריך למעשה לנטרל את הטילאות. בוודאי שצריך לנטרל את הטילאות, נגיד בלייזר או במשהו אחר, אבל נכון להיום אין דרך לנטרל את זה. אוקיי, אני יכול להגיב, כי אני... כן, בוודאי, בוודאי. ככה, לגבי זה שהאויבים שלנו גם נכנסו למרוץ החימוש הזה, אני בהחלט מסכים, ולכן זה מחייב את ישראל על אחת כמה וכמה, להיכנס לתוך מרוץ החימוש הזה כמה שיותר מהר. לגבי הנושא שבעצם כל פעם בלוחמה יש התפתחות של לוחמה קצת יותר נשלטת מרחוק. הדוגמה שהבאת של נפוליאון, שהוא בעצם הציג את היתרון של הארטילריה, שהוא אפשר לו את הניצחונות המרשימים שלו בשדה הקרב. ועכשיו נתת את הדוגמה של החמאס, שמשתמשים בטילאות זאת אומרת רקטות וכן הלאה. אז בדיוק זאת הנקודה. אנחנו עכשיו נכנסים לשלב, וזה תלוי בנו גם, אם אנחנו נשקיע בזה ונבין את המשמעות של הדברים, לשלב שבו המלחמה היא עוד יותר נשלטת מרחוק. זה כבר מעבר לטילים, זה מעבר לארטילריה, מעבר לטילים. זה כבר מצב שבו במקום התמרון הקרקעי של חיילים, שתמיד משלמים במחיר דמים יקר, אתה יכול לבצע את התמרון הזה, ואת כל הפונקציות שהתמרון הזה משיג, על ידי, אנחנו נפרט, אולי אני אעלה פה איזשהו תסריט קצר, ונניח שאתה צריך לכבוש מתחם יעד מבוצר בעזה, אוקיי? אז יש לנו קודם כל את הארטילריה שמשטחת מה שצריך וכן הלאה, זה על פי מודיעין, אבל אחר כך אתה צריך לשלוח כוחות שיסיירו בשטח, יאתרו מטרות בדידות או חוליות, יאתרו מטענים, ינטרלו מטענים, יאתרו פירים, יחשפו פירים, יטפלו בפירים, אם זה לפוצץ סתם, להגיע למנהרות, לחקור. עכשיו, כל הדברים האלה ניתנים במידה רבה מאוד לביצוע אפילו על ידי הכלים שיש לנו היום. הבעיה שאין לנו מספיק כלים. למשל,
ציור ואיתור מטרות, זה ניתן לעשות גם על ידי כלי טיס, כלומר הכטב"מים, הכלים הגדולים, המטוסים ללא טייס שיש לנו היום, שהם מופעלים בגובה של 20,000 רגל או 10,000 רגל או whatever, והם מצוידים בטילים, ומה שאנחנו גם יודעים רוב החיסולים היום מבוצעים כבר עכשיו על ידי המטוסים הנשלטים, הכלי טייס בלתי מאוישים. אבל אתה במקביל שולח רחפנים קטנים או גדולים, מכל הגדלים, הם נמצאים ממש בשטח, בכמה מטרים על פני האדמה, או ממש בצמוד לקרקע, ואתה מציף את השטח ברחפנים כאלה, וגם הם מצוידים בכל החימושים הנדרשים לטפל במטרות ובאיומים שקיימים בשטח, כי אתה בסך הכל רוצה לתאר את השטח. עכשיו, אתה למשל שולח גם, תראה, יש לנו את ה-D9, כן? אתה צריך לחשוף שטח. קודם כל, בשיטת לוחמה כזאת, אתה פחות צריך לחשוף, כי החיילים לא צריכים להתקדם וכן הלאה. אתה צריך לחשוף עדיין, כי נניח, אתה צריך להכניס שם טנקים בלתי מאוישים, ואגב, יש לנו טנק בלתי מאויש, רובסט, פשוט צה"ל לא הזמין אותו, והוא לא בשימוש, עד כמה שידוע לי. אולי יש איזה כלי אחד או שניים, אבל בסך הכל לא. עכשיו, אתה מכניס דחפור כזה בלתי מאויש, D9, שמתאר את השטח, מפלס את השטח ככל שנדרש, אתה באמצעות הרחפנים אחרי שנים מאתר פירים, אתה חושף את הפירים האלה באמצעות דחפור, מה שעושים היום, אבל אתה יכול לעשות את זה בכלים בלתי מאוישים, אתה מאתר את הפירים, אתה נכנס למסגדים, נכנסו לנו למסגד, המסגד הזה היה מורכב, 4-5 חיילים שלנו נהרגו. כל זה ניתן היה לעשות, כבר בכלים שקיימים היום, לא בכמויות שיש לנו היום, כיוון שאנחנו, היום, הלוחמה נשלטת ברחוק, משמשת ככלי עזר לחיילים. היא לא, אני אומר, צריך להפוך את התמונה. הלוחמה נשלטת ברחוק, היא צריכה לעשות את עיקר העבודה בשדה הקרב, בשדה הסכנה. החיילים שולטים על שדה הקרב ברחוק. הרובוטים למיניהם, הם בעצם הזרוע הארוכה של החייל בתוך שדה הקרב, כאשר החייל עצמו, הלוחם עצמו, נמצא במתחמים מוגנים. אחר כך, אחרי שניקית את השטח, שחררת אותו מאיומים, החיילים יכולים להיכנס לעשות את העבודה, כמובן מה שצריך לעשות, אבל עיקר העבודה בשלבים של סיכון גבוה, או אפילו סיכון בינוני, יכול כבר להיום לעשות, אני מדגיש, אין לנו מספיק כלים. עכשיו, זה כמובן, עוד בלי לדבר על זה, שאם ישראל הייתה מבינה את הקונספציה הזאת, שהיא יכולה לאפשר לנו ביטחון לטווח ארוך, בכל המובנים הרבה יותר, כלומר, ליצור ביטחון ברמה הרבה יותר גבוהה, וליצור הרתעה ברמה הרבה יותר גבוהה, וכמובן שביטחון והרתעה הם הנוסחה לשלום, להודנה, לפחות לזה שהאויב לא ירצה בכלל לתקוף אותך, כי יבין שגורלו יהיה רב ומר. כלומר, אתה פה מכניס, זה כמו שהנאצים, יימח שמם, הכניסו את הטנקים שדיברת עליהם, מול הפרשים הפולנים, אוקיי? הפרשים הפולנים נקצרו, כאילו לא היה להם שום מענה לטנקים, וזה אותו דבר, תחשוב על מצב, בוא נחשוב על משהו הפוך, איראן היא לא יושבת בשקט, היא מפתחת, היא כבר פיתחה את השייד 136, מטוס מתאבד, קטלני ביותר, שמדייק עם דיוק רב במטרות שלו, אבל הם ממשיכים לפתח. תחשוב על 5-10 שנים מהיום, אם אנחנו נשען, אם צה"ל ימשיך לישון בתחום הזה, ולא יבין שהלוחמה נשלטת מרחוק, צריכה למלא את תפקיד מרכזי בשדה הקרב, אנחנו נמצא את עצמנו מול האויב שלנו שהוא לא יושן, ואני לא יודע אם זה לטווח של 5, 10 או 20 שנה, כן? אבל באיזשהו טווח אנחנו צריכים לחשוב לטווחים ארוכים. זה התחום, כי יש היום בינה מלאכותית, ויש היום רובוטיקה מדהימה. אגב, יש לבוסטון דיינמיקס למשל, רובוטים שעל 2 גלגלים, אומנואידים, כאילו דמויי אדם,
שהם, יש להם כושר תמרון מוטורי, אפילו לאקרובט אין אותו, והם רצים במהירות של עד 20 קילומטר שעה, הם יכולים להיות חמושים, זה עוד אין בשדה הקרב, כי הבוסטון רובוטיקס ואחרים הם לא רוצים להכניס את זה לשדה הקרב, כלומר החלטה מודעת מראש, אבל אם צה"ל יתחיל להכניס כאלה רובוטים או מנועידים, יכולים לעשות ממש משימות, כמו אפילו לאזוק, לטפל באנשים באופן, לאו דווקא להרוג, לטפל באוכלוסייה, לכרוז לאוכלוסייה. המגוון השימושים הוא עצום, והוא גדל מיום ליום, כי היום יש לנו גם את הבינה המלאכותית, שהיא כל כך מתקדמת, והתאוצה שלה היא דאבל אקספוננציאלית, כלומר, הכל מתפתח ומתקדם בקצב מטורף, וחייבים פשוט לתת מענה לנושא הזה. תראה, אבל יש עוד בעיה אחת, ואני אגיד לך מה היא. כשאתה בודק את מערכת הביטחון, אני אומר ככלל את מערכת הביטחון, כולל האזרחית, זאת אומרת, ברור, מערכת הביטחון הצבאית נשלטת על ידי ראש הממשלה, בוועדת חוץ וביטחון וכולי. כשאתה בודק את הקבוצות האלה, החשיבה שלהם היא חשיבה פרימיטיבית. מה זאת אומרת פרימיטיבית? זאת אומרת שהם אין להם את הכלים כדי להבין את שורשי הבעיות. למה אין להם את הכלים האלה? כי הם לא לומדים אותם, כי הם לא מתעמקים בהם, כי אלה מערכות אופרטיביות, מעשיות. למה הדבר דומה? שיש לנו קבלנים שיודעים לבנות בתים, אבל הקבלנים האלה הם גם מלמדים בטכניון. ברגע שהם מלמדים בטכניון והם לא מפתחים חומרים חדשים, אז העסק הוא עסק, אפשר להגיד, פרימיטיבי, זאת אומרת, הוא לא משתנה, הוא ממשיך אותו דבר בדיוק. ואחת הבעיות היא בין היתר, לא רק להבין את העניין, אלא גם לדעת איך מערכת הביטחון ואיך המערכת הפוליטית לא תהיה נגיד שמרנית, שזו מילה אולי יותר נעימה, למרות שפרימיטיבי בעיניי זה לא בלתי נעים, האדם הקדמון היה פרימט, היה פרימיטיבי, אבל נניח נדבר שמרני, להתגבר על השמרנות זה עסק ארוך מאוד מאוד, ומה שאתה עכשיו מדבר הוא שצריך נגיד לעשות המהפכה, והגורמים היום שעומדים בראש המערכת הם לא בנויים למהפכה, ואני אתן לך דוגמה. יש שאלה איך אתה מנטרל את איראן. אז בין היתר, למיטב ידיעתי ולמיטב מחקריי, אתה יכול לנטרל את איראן באמצעות סייבר, לוחמת סייבר. ואתה יכול לשתק את המדינה, כל מדינה, וגם את המדינה האיראנית מרחוק באמצעות סייבר. מה הבעיה? הבעיה היא שהנושאים האלה של הסייבר זה מעבר להבנה ולחשיבה של אלה שעומדים בראש המערכת. ואיך להפוך את אנשי המערכת לאנשים שהם יותר, נקרא לזה, חושבים תיאורטית ופחות חושבים מעשית, זה דבר מורכב מאוד, אבל זה אחד המכשולים שצריך להתגבר עליהם לפי דעתי. קודם כל אני מסכים איתך, הבעיה הכי גדולה זאת השמרנות, או הקיבעון המחשבתי, בתפיסות, דוקטרינות שכבר אולי מתחיל, שייכות לעבר, כלומר החוסר רצון להתקדם קדימה. בן גוריון אמר, אני מצטט מהזיכרון, אולי אני לא אדייק, הוא אמר, אצלנו גם האנשים הכי חדשניים הם שמרנים אדוקים. זאת אומרת, בן גוריון שהיה באמת, אומנם הוא נכנס להבנת המלחמה וכל זה בשלב מאוחר, אבל ברגע שהוא הבין את הטעויות, הוא התחיל לנקוט במסקנות, הוא החליף את הפיקוד של הפלמ"ח וכן הלאה. זאת אומרת, אבל אין לנו בן גוריון היום, זה נכון, זאת הבעיה בעצם שאתה נוגע בה, זה הבעיה של השמרנות, הבעיה של הקיבעון המחשבתי. מה שקרה עכשיו במלחמת שמחת תורה, או whatever, אני עוד לא יודע מה השם שלה יהיה בסוף, באסון הזה,
זה שהדוקטרינה הצבאית הקיימת וכל הקונספציה הקיימת נכנסה במהירות של 200 קמ"ש בתוך קיר בטון של המציאות. המציאות תפחה על כל הדוקטרינות האלה. אולי אחרי המלחמה, אבל אחרי המלחמה, והמלחמה הזאת לדעתי לא תיגמר כל כך מהר, משום שאנחנו צריכים להחזיק את עזה, והחזקת עזה משמעותה מלחמת התשה, אפשר לראות את זה כך. אנחנו צפויים לחשבון נפש שנובע, תראה, מה שקרה, ה-7 באוקטובר היה רעידת אדמה. הרעידת אדמה הזאת יצרה סדקים עמוקים בתודעה הצבאית הקיימת. כשיש סדקים במבנה הקיים, יש הרבה יותר נכונות, ואפילו הרבה יותר דרישה, לעשות חשבון נפש אמיתי, ולהגיע למסקנות, כי הרי המסקנות שצריכים להגיע אליהם, זה לא רק מה היה, אלא גם מה יהיה. כלומר, איך אנחנו נמשיך לפעול בעתיד. וזה ברור לי שזה לא יהיה מהיום למחר, זה תהליך, אבל לתהליך הזה יש היום הרבה יותר סיכויים להתחיל ולהתרחש. עכשיו, ראשית, קודם כל לישראל, היא כבר נכנסה לתחום הזה בצורה אפילו מובילה בעולם, בתחום הכטב"מים. למשל, אם אתה מדגים הצלחה, אתה יכול לשבור תודעה מאובנת. למשל, צריכים לקחת יעד מסוים, כמו למשל כיבוש יעד מבוצר או מתחם צבאי, של קילומטר רבוע, של מאוד מוגדר, לאסוף את כל הכלים שיש לנו, כטב"מים גדולים ובינוניים ורחפנים מכל הסוגים והמינים, להכניס לפעולה את הטנק הבלתי מאויש, יש לנו עוד כל מיני כלים קרקעיים בלתי מאוישים, מצוינים אגב, ברמה טובה מאוד, ולתת להם לעשות את העבודה, ואז לראות מה קורה. עכשיו, אחד הדברים שבלוחמה כזאת, יש דבר שנקרא מיותרות, אתה שולח יותר כלים לתוך המערכה הזאת, ממה שנדרש לפי התחשיב האנליטי הפשוט. כי אתה אומר, במהלך הקרב, חלק מהכלים האלה יצאו בכלל פעולה. חלק מהכלים האלה יקרה להם משהו של תאבד איתם התקשורת וכן הלאה. אז אתה לוקח את כל המערך השיקולים הזה, ומכניס אותו לניסוי ממוקד מטרה, מוגדר בזמן ובמרחב, ואתה מראה עד כמה הדברים האלה בעצם יכולים לפעול. אבל לגבי העתיד, אנחנו כבר רגע שנוכיח שדבר כזה עובד ועובד טוב, ולא מחיר של חיי אדם, וגם בסופו של דבר במחיר הרבה יותר זול, אז זה יחולל, אני מקווה, יחולל, תראה, אני בספר שלי, אגדת משיח, אני מדבר על זה שאחרי המלחמה, אני כתבתי את הספר הזה, אגב, לפני המלחמה, אבל הוא כבר נפתח במתקפת טילים ורחפנים על ישראל. תשאל אותי איך ידעתי, כי היה ברור לי שהאריה בג'ונגל שהוא ישן, הוא מטרה נייחת לכל הטורפים שמסביב. אנחנו חיים בג'ונגל של המזרח התיכון, אנחנו הלכנו לישון, המפקד המודיעין דיבר על לוחמת מזג אוויר, על שינויים אקלימיים, על יוהל"מים, על מגדרים, על כל מיני דברים שזה בדיוק ההפוך מלתת לצה"ל לנצח. אבל כל זה לא יוכל להימשך יותר, ובתוך המגוון הרב של חשבון הנפש, צריך לעשות את חשבון הנפש לגבי העתיד, ופה חייבת להיכנס הלוחמה הנשלטת מרחוק, והמשמעות של הדברים זה גם כל פיתוח, להשקיע מיליארדים בפיתוח הכלים האלה, גם בכלים קיימים, גם לפתח אותם לשלב יותר מתקדם שלהם, וגם לעוד כלים כאשר יידרשו. אגב, יש היום כלים, כבר היום יש כלים שנכנסים למנהרות, יכולים להיכנס דרך צינורות ביוב, כלים קטנטנים, כמו נחשים או זחלם כזה, או איזה אלמנטים שמתגלגלים, וזה, הם יכולים להיכנס למנהרות, מודיעין פנטסטי, ויותר מזה, הם יכולים גם להיות מצוידים ביכולת תקיפה, למשל מין רחפן או אלמנט אחר שנכנס למנהרה, ויכול להתאבד על לוחמים, כמו נניח שיש בו רימון
פצצת רסת או whatever, או אפילו פצצה ממוקדת שאתה נכנס בבן אדם ומחסל אותו, כלומר, ומתאבד תוך כדי זה. עכשיו, זה יאפשר לנו בטווח הבינוני והארוך רמת ביטחון שאף פעם לא ידענו, ורמת ביטחון גבוהה כזאת היא שתאפשר לא רק את הביטחון, אלא גם את השלום היחסי. אני לא אומר הפלסטיני, כי אני לא חושב שיש עם העם הזה הוא כבר נעשה נאצי בחינוך שלו, הוא עוד יותר גרוע מהנאצי, במובן הזה שלהיטלר היו 10-12 שנה לעשות תשטיפת מוח לעם הגרמני. פה מדובר על עשרות שנים ודת שהיא מקובעת כבר בתודעה, והאנשים האלה הם גדלו עם חלב אימם על שנאת ישראל, כך שאני לא רואה פה את היכולת לעשות, עם הפלסטינים אי אפשר לעשות שלום, אבל עם הערבים כן, כאשר הם יראו שאנחנו כבר ראינו את זה בהסכמי אברהם, אבל ברגע שיראו שאנחנו הרבה יותר חזקים, ואנחנו בלתי מנוצחים, ואני צריך גם לציין שזה מרוץ חימוש, זה לא שהגעת לאיזשהו שלב, ואתה אומר, אוקיי, אני עכשיו הכי חזק בשכונה, הכל טוב, לא, כי גם האויב שלך כל הזמן נמצא במרוץ חימוש, אתה חייב להיות כל הזמן במרוץ חימוש של הרובוטיקה הזאת, של הלוחמה הנשלטת מרחוק, וזה מה שיבטיח את הביטחון ואת השלום, ותשקוט הארץ 40 שנה. אני מסכים למה שאתה אומר, אבל השאלה היא איך להפוך את זה לריאלי. ובשביל להפוך את זה לריאלי, זה תלוי במקבלי ההחלטות. זאת אומרת, מקבלי ההחלטות, גם בדרג האזרחי, זאת אומרת, ראש ממשלה, שר ביטחון, המועצה לביטחון לאומי, וגם בדרג הצבאי, רמטכ"ל ואלופים, הידע שלהם וכושר החשיבה המופשט שלהם בנושאים צבאיים, ואני מדגיש את הצד בנושאים צבאיים, כי יש אנשים טובים במתמטיקה או טובים אני יודע, בפרשנות של ספרות, אבל על הנושא הזה של התיאוריה הצבאית והכללה הצבאית אין אצלנו. אצלנו הגישה היא להסתמך על הניסיון, והניסיון זה בעצם השכל הישר, זה הפרימיטיביות. ומה שחשוב במדינה שלנו זה שהמנהיגות הביטחונית, אזרחית וצבאית, יהיו גם האנשים בעלי היכולת הגדולה ביותר, זאת אומרת מוכשרים, גם קיבלו הכשרה הכי טובה שיש, וגם שיש להם ניסיון. ואצלנו התרבות שלנו, שמישהו מצביא, זה פחות או יותר עם הכשרה של ממם או ממפי או משהו כזה, ומעבר לזה הכשרות למצביעות אין. ואני יכול להגיד לך לסיכום, שאני מהמחקרים שלי בין היתר הגעתי להרבה דברים שקשורים למה שאתה אומר, אבל הדבר הכי רלוונטי שאריק שרון בשנות ה-50 בתקופת ה-101-890 עשה מהפכה טקטית. עד היום, מאז מלחמת העצמאות, לא הייתה מהפכה אופרטיבית של מערכה ומהפכה אסטרטגית של המלחמה. ומה שאנחנו זקוקים זה מה ששרון עשה בצד הטקטי, לעשות בצד האופרטיבי והאסטרטגי. זהו. יפה, לא נותר לי להסכים איתך. היה לנו בן גוריון, היה לנו ז'בוטינסקי, היה לנו הרצל, ברנרד ברוך, שהוא היה הראשון שדיבר על הדוקטרינה הצבאית. את זה אני למדתי ממך, דרך אגב. ויש לנו אפילו היום גם אנשים בעלי שיעור כמו הצבאי, כמו למשל, אני רואה הרבה את אמיר אביבי, עוד פעם, זה לא מספיק שיהיה אדם עם יכולות צבאיות והבנה צבאית, צריך גם באדם שיהיה לו ראש מספיק פתוח, לנסות להבין גם את האופציות של העתיד, שגלומות למשל בכל הנושא של הטכנולוגיה. לישראל יש יתרון טכנולוגי עצום, על פני החמאס ועל פני דרום לבנון וכן הלאה. אבל היתרון הזה לא בא לידי מימוש מלא בשדה הקרב.
והלוחמה הנשלטת מרחוק יכולה להביא לידי פתרון, לידי ביטוי מלא את היתרון הטכנולוגי של ישראל, וליצור רמת ביטחון, וכתוצאה מזה גם רמה של שלום, שבעצם טרם חווינו. וזה כמובן בתנאי שכל הזמן נהיה בתוך מרוץ החימוש הזה. אי אפשר לשים את החרב בנדן וללכת לישון. תודה רבה לך. כן, תודה רבה לך אורי. ועוד נכונו לנו עלילות.